יש בהם, זה ככה משהו לפני ההתחלה, בפרשת השבוע שקראנו בשבת ניסו, אז הקדוש ברוך הוא ציווה את משה רבנו למנות את משפחות שבט הלוי, והיו שם שלוש משפחות, משפחת קהת, משפחת גרשון ומשפחת מררי. עכשיו כשהקדוש ברוך הוא מצווה את משה לגבי קהת, הוא אומר נשא את ראש בני קהת. כשהוא אומר על גרשון, הוא אומר נשא את ראש בני גרשון. כשהוא מגיע למשפחת המררי, הוא אומר לו בני מררי למשפחותם, תפקוד אותם. הוא לא אומר כמו במשפחת קהת, כמו במשפחת מררי, גרשון, נשא את ראשם, אלא רק תפקוד אותם. ומיד אומר דרשני, זה אחד אחרי השני, למה הקדוש ברוך הוא שינה את הלשון? בבני מררי הוא לא אומר נשא את ראש בני מררי, רק תפקוד אותם. הרבי מביאלה מביא חתם סופר פלאי, החתם סופר פלאי, הוא אומר אין צורך שמשה רבנו יישא את ראש בני מררי. למה? כי בני מררי מרמזים על כל האנשים וכל הנשמות שעוברים הרבה מרירות בעולם הזה, ואם הם מחזיקים מעמד במרירות הזאת, הם לא צריכים אפילו זכות אבות שיעזור להם. המרירות עצמה שהם עוברים היא מרימה אותם, לכן הקדוש ברוך הוא אמר, לא אמר למשה רבנו נשא את ראש בני מררי, כי הם לא צריכים את נשיאת הראש של משה רבנו. כמו דוד המלך, יוסף הצדיק, נכון. ממרק להם. זה, הוא אומר, זה ממרק להם את כל ההבנות שלהם עד חטא אדם הראשון. זה חידוש מופלא מאוד הדבר הזה. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.